טוב. איזה יפה. מהממת. נכון? את הקפה יש, קצרתי בדרך, אז הבאתי. תודה. סוכר. וואו. איזה יפות הדיסקיות החדשות. כן, קיבלתי אותן בשקן. בוקר טוב. בוקר אור. בוקר טוב. היי. בסדר, תראי איזה מתוקה קרין הביאה לנו קפה. די. כן? יא, תודה. איזה כיף. סוכר? כיף. טוב, נראה לי אני אזוז למשקל.